הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות. בבתים, בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות. יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים, וכמעט מיליון שירים מחכים שם מושחזים. בלי קרבות או פגזים, מונחים בארגזים, רק לצאת להשתחרר, והילד בישאר כבר חוזר שוב לתמונה, אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחד בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקלו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, אנשים שורות שורות יפתחו אז מגרות, לרוקן את הבפנים והקצב לפנים יתופף על השגרה, להשאיר לנו ברירה בגינות עמוסות, יתמלאו להן כוסות ואורות במרחב.